שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. עם כל ענייני היום אנחנו ניגע בהתפשטות הקורונה במערכת החינוך ובמחשבה של משרד הבריאות לסגור חטיבות ביניים ותיכונים. נהיה עם המערב הפרוע של הנגב עם ניסיונות נוספים לגניבת ציוד צבאי בצאלים. עם הפסיקה התקדימית שקובעת כי משפחות נפגעי טרור יוכלו לתבוע פיצויים ממדינות התומכות בארגוני טרור. וגם נהיה במוקד ההפגנות האלימות בארצות הברית, מיניאפוליס, ונדבר עם הישראלים שחיים שם. אבל אנחנו פותחים איך לא עם המחלוקות בימין סביב תוכנית החלת הריבונות, ועוברים אליך הלל ביטון רוזן כתבנו. אתה נמצא עם ראש המועצה האזורית בנימין, ישראל גנץ. ערב טוב ליטל. כן, אנחנו נמצאים כאן במטה המועצה, בחדרו של ראש המועצה ישראל גנץ, שנמצא איתנו כאן. ישראל, ערב טוב, מה שומך? ערב טוב, תודה רבה, ברוך השם. אז אנחנו שומעים שהיום בפגישה עם ראש הממשלה הייתה אווירה מעט מתוחה, לעתים אפילו הטונים ככה עלו. היא הצליחה להרגיע אתכם בסופו של דבר? קודם כל אני חייב להגיד שהפגישה הייתה מאוד עניינית וחיובית. נכון שהייתה טעונה, נכון שכל צד הסביר ועמד על עמדותיו. בעצם ראשי הרשויות הסבירו את החששות שלהם, את השאלות שלהם. ראש הממשלה הסביר את דאגותיו, למה הוא הולך להגיע. הפגישה הסתיימה בזה שאנחנו צריכים להיפגש ביחד ולראות איך אפשר להתקדם. כחלק מההסברים של ראש הממשלה, הוא גם עבר אתכם על המפות, אמרתם שאתם לא מכירים אותם. אנחנו מכירים את המפה הקונספטואלית שהוצגה לנו כבר כשהיינו בוושינגטון, ונאמר עליה וגם כתוב בתוכנית שהמפה היא מפה קונספטואלית שאמורה לעבור עיבוד. שמענו שיש צוותים ישראלים ואמריקאים, וגם אנחנו היום ביקשנו לראות את המפה. אנחנו מבינים שעוד אין מפה מוסכמת, ואנחנו בקשתנו, דרישתנו, להבין בדיוק את המפה, לראות בדיוק על מה מדובר. יש כרגע נשיא אוהד בארצות הברית, שבאמת מגיש תוכנית אולי הטובה ביותר שלפחות עד היום קיבלנו. אתם לא מפחדים שיבוא אולי אחריו מישהו והמצב יהיה פחות טוב? אין ספק שאנחנו באמצע של תקופה היסטורית, שיש לנו ראש ממשלה מצוין, אנחנו עזרנו ותומכים בו. יש לנו נשיא שתומך במדינת ישראל. אנחנו שנים מייחלים לריבונות. יש פה 500,000 אזרחי מדינת ישראל שהם תחת חוק ירדני. זה דבר שהוא לא הגיוני וברור שצריך לשנות אותו, ואנחנו חושבים שהגיע עת לשנות אותו. יחד עם הדבר הזה, אנחנו רוצים לוודא שהתוכנית הזאת, הרי הפעימה הזאת, הריבונות הזאת, היא חלק ממשהו כולל. אנחנו רוצים לוודא שהמשהו הכולל הזה מפתח את ההתיישבות, ולא חס ושלום חונק את ההתיישבות. זאת הדאגה שלנו. אנחנו פועלים למען אזרחי מדינת ישראל, למען תושבי יהודה ושומרון, וזה מה שאנחנו מבקשים לוודא. באמת, כחלק מהתוכנית, אחד הדברים שהכי מדאיגים אתכם והרבה מאזרחי ישראל, זה באמת הקמת מדינה ערבית בין הים לירדן. מה בעצם החשש המרכזי שלכם פה? קודם כל, אם הייתה מדינה פלסטינית או ערבית עם נשק, ברור שהיא הייתה מהווה איום קיומי על מדינת ישראל. נאמר בהגינות, גם בתוכנית המאה של טראמפ זה מופיע, שברור שמדינת ישראל צריכה לשמור על ביטחונה מקצה לקצה. אנחנו סבורים עדיין שכל ריבונות במרחב הזה, היום היא בצבע כזה, מחר היא עלולה לשנות את הצבע, את הגוון, היום אין לה צבא, מחר יהיה לה צבא, ולכן הנושא הזה מדאיג אותנו, ואנחנו רוצים לוודא שלא נוצר פה איום שמאיים על מדינת ישראל. אז באמת ככה לסיום, מה באמת השלב הבא? אנחנו מדברים על כבר פחות מחודש, שאותה תוכנית אמורה לצאת לפועל. יש איזשהו משהו שאתם ככה ביניכם, בין ראשי מועצות מתכננים לעשות? אנחנו קודם כל פונים ומחכים שגם הצוות האמריקאי, שכמו שאמרת, הוא אוהד, וכמובן צוותו של ראש הממשלה, יגיעו ביחד, ידברו איתנו, ונגיע להבנות שבאמת מפתחות ומשפרות את ההתיישבות. אנחנו כמובן בלוח זמנים קצר, ואנחנו נבדוק את צעדנו יום-יום. אני מקווה שהשיח יימשך ויימשך טוב. אנחנו בכל מקרה ערוכים לכל תרחיש. ישראל גנץ, ראש מועצת בנימין, תודה רבה לך ששוחחת איתנו. המון בהצלחה. תודה רבה, בשורות טובות. אז כן, ליטה, אנחנו מחזירים אליי חזרה את השידור כעת מבניין מטה מועצת בנימין. הדברים כאן הם בהחלט ברורים, ואנחנו באמת מקווים שבחודש הקרוב אנחנו נשמע רק בשורות טובות עקב החלת הריבונות הצפויה להיות בארצנו. חזרה אלייך, ליטל.
תודה, תודה רבה לך, הלל, ומצטרפים אליי שניים בעניין הזה, שלום ירושלמי, פרשן פוליטי, שלום ערב טוב, שלום גם לך בועז העצני. אז ראש הממשלה נתניהו נפגש היום סוף סוף עם אנשי ראשי מועצת ישע, ומבקש מהם, אל תיתנו לי כתף קרה, זו הזדמנות היסטורית, גם נתניהו מצידו רוצה להטביע חותם על הקדנציה הזו שלו, והם מצידם עוד לא מרגישים שהם קיבלו את כל התמונה המלאה. טוב, בבקשה. אני חושב שהתמונה המלאה היא ברורה לגמרי. כשמסתכלים על ה... כשקוראים את התוכנית של ה... התוכנית הזאת, ומסתכלים על המפה, הכל ברור. אז הם אומרים שזו מפה קונספטואלית. מזה אנחנו לומדים על הקונספט. הקונספט הוא גימוד ומזעור וניטרול ההתיישבות היהודית, חלקה באופן ברוטלי כהגדרה כמובלעות, על שטחי ענק, והקמת המדינה, לאפשר מקום, מרחב להקמת מדינה פלסטינית. כשחלק מהדברים שמתפרסמים היום, תושבי גוש עציון ינותקו מכביש 60 לכיוון דרום, היישוב כרמי צור יהפוך למובלעת ולא יוכל להתחבר לקריית ארבע. אני אגב בדקתי את הנתונים האלה עם ראשי מועצת ישע, והם אומרים שזה מה שהם מכירים, שהאמריקאים גם לא נתנו להם איזושהי תמונת מצב אחרת. לא, לא, ברור, האמריקאים הולכים על זה, והם מתעקשים על זה. מחברון אפשר יהיה לנסוע רק לבאר שבע. מחוצה שומרון ינותק מהכניסה לאריאל. אריאל הולכת להפוך לעיירת ספר בכלל. ואם ראש העירייה שם היה קורא את המפה באמת, הוא היה מבין איזה אסון זה הולך להביא עליו. אבל מהצד השני הם גם טוענים שהם לא באמת ראו את המפה הסופית, המלאה. קודם כל המפה שהוצגה אומרת את כל זה. אם תבוא מפה שאומרת את ההפך, נדבר אז. בינתיים הם לא, הם אומרים, זה הקונספט, ואולי יהיו קצת שיפורים. זה קודם כל. מה שקורה כאן זה דבר פשוט. נתניהו בא ואומר, יש לנו חלון, יש לכם חלון הזדמנויות היסטורי. הוא בכלל בתוך אופוריה משלו, הוא רוצה להטביע אותם, הוא רוצה לעשות את הסיפור הזה של הסיפוח, של החלת הריבונות, שזה יירשם על שמו. מצד שני, באים המתנחלים, ואומרים, אנחנו מתנגדים למדינה פלסטינית. אומר להם נתניהו, זו לא תהיה מדינה פלסטינית, כי הפלסטינים לא יסכימו לזה. הוא בשיחה איתנו, אומר לנו, זו לא מדינה, שיקראו לה איך שהם רוצים, זו ריבונות מותנית ומוגבלת. שבאיזשהו מקום, אותה ביקורת מימין גם עלולה לסבך אותו מול ממשל טראמפ, שגם הוא שקוע בצרות. הפגנות ברחובות, משבר הקורונה, גם ממשל טראמפ יכול להגיד, רגע, אם יש ביקורת גם בתוך ישראל, אז אולי זה לא הזמן, ויכול להיות שנתניהו יפספס את המומנטום. נכון, ולכן נתניהו הוא כן רוצה לעשות את זה. ובכלל, בממשל טראמפ יש המון המון בעיות, ולא בטוח שזה בראש המעייניהם, כל הסיפור הזה של הסיפוח. אבל נתניהו אומר להם, בואו נחטוף את העניין הזה, כי ממילא מדינה פלסטינית לא תקום, הפלסטינים לא יסכימו לתנאים שלנו. הבעיה היא שנתניהו היה ונשאר תמיד חפץ חשוד בעיני המתנחלים. והם לא מאמינים, והם חושבים שהריבונות, שאין מדינה הזו, או שאיך שנתניהו מגדיר אותה ברגע זה, תצמח בסופו של דבר למדינה ותשלים אותם. הם רוצים מלא מלא. העניין הוא כזה, שלנתניהו היום יש, לא, הוא לא יכול ללכת למהלך כזה, לדעתי, בלי תמיכה בימין. כן. ובלי תמיכה בליכוד, וצריך לשים לב למה שקורה בתוך הליכוד. אנחנו לא מדברים על זה, אבל בתוך הליכוד יש גורמים ש... כולל אידלשטיין, כולל גדעון סער, כולל שמתנגדים לסיפור הזה של מדינה פלסטינית. הם לא מדברים ברגע זה. אז אני רוצה באמת לשאול אותך, בועז, כי יש מי שיאמר, נתניהו במשך 3 שנים כמעט ועיצב את תפיסת המציאות של דונלד טראמפ באשר להחלת הריבונות. הביא אותו לעשות את אותם צעדים מרחיקי לכת, ועכשיו אולי כן חבל לפספס איזושהי הזדמנות היסטורית. למה? התוכנית הזאת היא לא הזדמנות היסטורית, היא קטסטרופה היסטורית. כי מדובר פה, אני לא יודע אם יצא מזה, קודם כל, הסכמה שלנו למדינה פלסטינית, דבר שלא יעלה על הדעת. באופן עקרוני, קודם כל, זאת ארצנו. אבל מעבר לעניין הפילוסופי, מדובר בתוכנית למסירת 70% מהשטח, תמורת 30% ריבונות. ה-30% האלה זה 20% בקעת הירדן, 10% שטחי היישובים ככה כמובלעות. הפלסטינים נאלצים פה, מבחינת נתניהו, להכיר בריבונות ישראל על ירושלים. נכון, נכון. על בקעת הירדן. חוקיות, כל ההתנחלויות חוקיות הופכות להיות. בוא נגיד שהם בסוף יגידו לא. בינתיים אנחנו את ה-70% האלה הולכים להפסיד, כי... לארבע שנים שומרים להם 50% משטחי C. אבל הפלסטינים לא ירדו מכאן. פלוס B. מה אתה רוצה מהם? אני לא רוצה מהם כלום, אני לא רוצה להפסיד את השטח שהיום הוא C.
זה הכל. השאלה היא מבחינתכם, השמירה על הסטטוס קוו... אני לא רוצה להגיע למצב ש-90% מההר בידיהם, וזה מה שיהיה. השאלה היא מבחינתכם, בועז, שמירה על הסטטוס קוו היא עדיפה כרגע. חד משמעית. חד משמעית. אם אנחנו מדברים על ריבונות 30% ואובדן 70%, חד משמעי שישאר ככה. כי ריבונות לא שומרת מפני ויתורים. היא לא שומרת, כי בתוך התוכנית הזאת עצמה יש ויתור על ריבונות בירושלים ובנגב, ובמשולש אפילו. כך שריבונות לא שומרת מוויתורים. אבל מה באמת, בועז, מה באמת, בועז, עם הטענה שאומרת שגם ככה הרי הפלסטינים יסרבו לתוכנית ולא תוקם מדינה פלסטינית, אז אולי לפחות לקבוע עובדות בשטח שההתנחלויות יהפכו לחוקיות, שההתיישבות ביהודה ושומרון תוכרז כשטח ישראלי. תן לך שתי תשובות על זה. קודם כל, השטח שיוקפא לארבע שנים יתפס על ידי ערבים. המנהל האזרחי היום בקושי זז, הוא למעשה לטובתם, ומגבה את השתלטות הקרקע שלהם, ולשטחים האלה שהם יוקפאו, אז ברור שהוא לא יעשה כלום, והם יודעים בדיוק שזה אות הזינוק להשתלט על זה. נמצא את עצמנו בתוך ארבע שנים, גם כשהם מסרבים ללא השטח הזה, עם 30% וזהו. עכשיו, ושגם את ה-30% הם יוכלו. יש כאן מלכודת שאף אחד לא יודע אותה, הם הסתירו את זה, של עקיפת הסרבנות הערבית. הרי תמיד הערבים לא פספסו הזדמנות לפספס הזדמנות. זה הפתגם האהוב על... נכון. יש לך ערבות אמריקנית, מה אתה צריך יותר בישראל? רגע אחד, אני אגיד לך על מה הערבות האמריקאית. הוויתור הוא לארצות הברית, לא לערבים. עכשיו, אם הערבים מחר יפוצצו את עזריאלי, נגיד, כן? הם לא מפרים את ההסכם, כי ההסכם בינינו ובין האמריקאים להקפיא את השטח הזה ולנטרל אותו ארבע שנים. כלומר, אנחנו מפסידים 70% מהשטח. אבל כשאתה מדבר על לפספס את ההזדמנות, זה יכול להיות גם מהצד הישראלי, כי אנחנו לא יודעים מי יעלה במקום, במקום דונלד טראמפ ומי יהיה שם בכיסא הנשיא. אז מה, בגלל החשש הזה אני היום אוותר לדונלד טראמפ בגלל שהוא ידיד? כלומר, אובמה היה צריך לציית, כי הוא היה עוין, ולדונלד טראמפ צריך לציית ולוותר על הארץ, כי הוא ידיד. כל דבר מזכיר לי את... אתה תחזור לג'ו ביידן, והוא לא יכיר בכלל, הוא יבקש... שלא יכיר רמת הגולן... סיפחנו את רמת הגולן לפני 30 וכמה שנים. הם לא הכירו, אז מה? בירושלים המערבית הם לא הכירו, אז מה? אני גם חושבת באיזשהו מקום, שלום, שנתניהו נמצא עם הגב אל הקיר, כי גם חברי ימינה נמצאים כרגע באופוזיציה, וזה גם משרת אותם לתקוף אותו מתוך האופוזיציה. נכון, שימי לב, היום... גם עניינית, אגב, לא רק המשחק הקואליציוני. גם עניינית, נכון. היום אחרי הפגישה עם נתניהו, כל המתנחלים הלכו לשבת ולקטר ליולי אדלשטיין, להפעיל אותו מבפנים. זאת אומרת, הם לא ימצאו סעד בימינה ברגע הזה, כי ימינה היא מחוץ לממשלה. ופה הם יכולים להפעיל את זה. ושוב אני אומר, הכוח של המתנחלים, הכוח של יוסי דגן בתוך הליכוד, הכוח של החברה האלה הוא חזק מאוד. נתניהו לא יכול לבוא ולהתעלם. אגב, לא דבר כוח. לך יצא לדבר, בועז, עם ראשי מועצת יש"ע שנכחו בפגישה עם נתניהו, הם יצאו רגועים יותר, מודאגים יותר? לא, אבל מכל מה שרואים בתקשורת, הם מקפידים לא לספר על זה. ברור שהם לא נראים מאושרים. הם לא נראים מאושרים, לא היה שם שום דבר. וההצמדה של הריבונות שנתניהו מציע לתוכנית הזאת, שהיא מדינה פלסטינית, שהיא הקפאה, היא מוחלטת, וזה כן הודיעו בהרבה מאוד מקומות. כן, אוקיי. בועז העצני, שלום ירושלמי, תודה רבה לשניכם. אנחנו ממשיכים עם התפרצות הקורונה במערכת החינוך. הנגיף ממשיך להתפשט בקרב בתי ספר וגנים, והמוקד העיקרי עובר לדרום. שני תיכונים נסגרו בבאר שבע ובסדרות, ובמקרי הדבקה במשפחה אחת הביא לסגירת בית ספר יסודי ושני גנים בבאר שבע. יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון, שלום וערב טוב. ערב טוב איתן, שלום. אז האם משרד הבריאות ימליץ על סגירת חטיבות הביניים והתיכונים? ממש ברגעים אלו יש דיון במשרד ראש הממשלה, ביחד עם בכירי משרד הבריאות, משרד החינוך ואנשים נוספים, ביחד עם ראש הממשלה נתניהו, באמת על המתווה, על התגובה בישראל, אל ההחלטות, אל התמונת מצב עם הקורונה, כאשר עומדות כמה אפשרויות. כמובן, הראשונה שבהן שעומדת על הפרק זה להסיק את הלימודים בתיכונים ובחטיבות יציאה לחופש הגדול כעת, אנחנו בסך הכל שבועיים וקצת מהחופש הגדול. אפשרות אחרת היא העמדת נועל ברור וקשיח
איך מתמודדים עם אירועי התפרצות מקומית, או חזרה, מודל אחר חזרה לנטילה קפסולות, או סגירת בתי ספר שנתגלו בהם מקרי קורונה כפי שקורה כעת, או פתרון שאני שומע כעת ממשרד הבריאות שהם מעלים לסגור את התיכונים והחטיבות רק בירושלים, רק בערים שבהם התגלו התפרצויות בבתי ספר. כן, כשמה באמת הגישה עכשיו יאיר של משרד החינוך לסגור כל מוסד לימודי שנמצא בו חולה? כן, כרגע הגישה היא סגירה מיידית כמעט של כל מוסד שמתגלה בו חולה, אבל יש גם הצהרה מאוד מעניינת של שר החינוך, גלנט, שמתנגד לרעיון לסגור בכלל את מערכת החינוך, הוא טוען שזה לא הפתרון, הוא אומר שצריך לאפשר את המשך הלימודים בבתי הספר, לאפשר את הלימודים כרגיל ובמקומות, ביישובים, בערים שבתי כנסת בהם, לא בספר, שבתי הספר שבהם גלו קורונה, אותם לסגור, אבל לא ככלל לסגור את כל מערכת החינוך, בעצם לחזור כמה שלבים לאחור. כן, עניין נוסף איתך, יאיר, מדגם סרולוגי ראשון בישראל, מעלה כי שיעור החשיפה לנגיף עומד על 2.5%, כלומר המשמעות כי כ-200,000 ישראלים ככל הנראה נדבקו בנגיף הקורונה מאז תחילת המגפה. מה אפשר ללמוד מהנתונים האלו? בעיקר שהם מאוד מפליאים, מאוד מאוד לא הייתי לומד מהם ולא הייתי מסיק מהם יותר מדי המסקנות, מאחר ואולי הם באמת מעניינים מאוד ומצביעים על 200,000 חולים, ומכך שאנחנו יכולים להסיק שהסימפטומטיים כל כך אחוז נמוך, גם התמותה אחוז מאוד נמוך, אבל זה לא המצב לאשורו. זאת אומרת, אם אנחנו יודעים שבדיקות סרולוגיות מקצועיות ורציניות שנערכו בארצות הברית ובכמה מדינות מאירופה שאלו כי, זאת אומרת, הראו תוצאות שונות לגבי מספר החולים האסימפטומטיים, אותם חולים בבדיקות סרולוגיות, זאת אומרת, אם אני לוקח את הנתונים בישראל שמדברים על 200,000 חולים, התמותה בישראל עומדת על 0.015% מכלל החולים. זה לא כל כך הגיוני, כאשר אנחנו יודעים שבארצות הברית ובאירופה התמותה עומדת על 1%. זאת אומרת, איך יכול להיות שבישראל קרה נס והתמותה כאן מאוד מאוד נמוכה? כן. יכול להיות, אבל עדיין יש שאלות. יש גם הרבה שאלות לגבי האחוז של המאמנות של הבדיקות האלה. הם מדברות על בין 95% ל-98%, כך שזה אומר שיש בין 2% ל-5% הדבקה בישראל. אבל זה גם אומר שגם אם המספרים הללו נכונים, אנחנו עדיין רחוקים מהתחסנות העדר. לחלוטין. אנחנו רחוקים מהתחסנות העדר, ואנחנו לא קרובים, וגם אנחנו לא יודעים עדיין, המודיעין שלנו לגבי הקורונה לא מספיק חזק, מאחר והתיאוריות הסטטיסטיות כל כך משמעויות כאן, שהן יכולות להצביע על 2.5% עד 5%, שזה תיאוריות שהן חלק מאותה תיאוריה סטטיסטית, ולכן לא הייתי מאוד מאמין ל סקר הזה, זאת אומרת, יש לי המון המון שאלות ותהיות עליו. כן, יאיר קראוס, מקור ראשון, תודה רבה לך. בבקשה, הפצועות טובות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו ועכשיו אנחנו עם המערב הפרוע של הנגב. השבוע שוב התרחש אירוע חמור של ניסיון גניבת ציוד מבסיס צאלים. במהלך המקרה חיילי צה"ל זיהו חבורת ג'יפים שרדפו אחריהם. החשד העולה מן המקרה הוא כי בדואים מהאזור ניסו לגנוב ציוד מתוך הבסיס ועשו זאת תוך סיכון הכוחות של הצבא שהיו בשטח. כך זה נראה. אביתר דוד, רכז הפעילות של רגבים בדרום, שלום, ערב טוב. ערב טוב, שלום. אפשר להגיד שזה הפך להיות עניין שבשגרה? אפשר להגיד שזה נהיה דבר שכמעט בשגרה. מה ראינו אגב בסרטון? בוא תנסה להסביר לנו. מה שאנחנו רואים בעצם זה אירוע שקרה אתמול, גניבה, מתוך שטחי אמונים של צה"ל, בסיס צאלים, מהלך אימון. נכנסים גנבים, גונבים ציוד, בין ציוד לחימה, בין ציוד אישי של חיילים, לא כל כך ברור, אבל נגנב ציוד. הקצין יוצא למרדף. ובדרך מה שקורה זה שהחבר'ה מזמיעים תגבורת ומלווים אותו כמו שראינו בסרטון, מורידים אותו לשול ומתחיל לפתח שם סוג של ממש אימות. ממש מאגפים את הג'יפ הצבאי. ממש מאגפים את הג'יפ הצבאי, ואנחנו רואים באמת אימות בין החיילים שם לבין אותם חבר'ה. מי שיסתכל בהמשך הסרטון גם רואה שם קללות, גידופים בערבית. כלפי בשלב מסוים גם החיילים מרגישים מאוימים, ואחד החיילים גם יורה לאוויר. בדיוק.
הדבר הזה לא חדש. כלומר, זה מראות שאנחנו כבר רגילים לראות בדרום, לא רק כלפי חיילים, אלא גם כלפי אזרחים. הדבר הזה הוא לא חדש. זה קורה גם כלפי אזרחים, גם כלפי חיילים. בסוף כל הדבר הזה מתכנס לתופעה יותר רחבה, שהיא בעצם אובדן המשילות והריבונות של המדינה בנגב. הדבר הזה שראינו הוא בעצם סעיף אחד מתוך הרבה מאוד אירועים והיבטים שמשתלשלים מאותה נקודה, ובעצם המדינה לא נמצאת בשטח כדי לתת את המענה לאזרחים שלה. כשגם לא קרה שום דבר לאותם פורעים שראינו בסרטון, כלומר הם לא נקלחו למעצר, לא נקלחו לחקירה. בפועל המשטרה אומרת שנפתחה נגדם, נפתחו תיקים, נפתח איזושהי חקירה, אבל בפועל לא קרה שום דבר. צבא משהו גיש תלונה למשטרה, אבל מה שאנחנו יודעים עד עכשיו, אולי התפתחו דברים, לא נעשתה איזושהי פעולות בנידון. שהעמותה שלכם, כשרגבים בעצם נכנסת לוואקום הזה, ומנסה לסייע לחקלאים, לסייע לאזרחים, מה שהמדינה לא עושה. כן, לצערנו, אנחנו כארגון אזרחי, כארגון אזרחי בעצם נאלץ לעשות, לא יודע אם לצערנו, או לשמחתנו, את מה שהמדינה בעצם לא עושה, וזה בעצם להיכנס אותו תחום שבו אנחנו מרגישים שהמדינה לא מתפקדת בצורה מיטבית. שוב, אנחנו קוראים ודוחפים לזה שהמדינה תהיה יותר בולטת, יותר נוכחת באזורים שלה, בשטחים שלה עצמה. לא מדובר פה ביוש, זה אירוע חשוב. מדובר פה בנגב, כמו שנאמר, בנגב בחן העם בישראל, אבל בפועל אנחנו במציאות אחרת לגמרי. וזה אלבון לנו גם כמשרתי מילואים וגם כאזרחים. פשוט לא יאמן. אביתר דוד, רכז הפעילות של רגבים בדרום, תודה רבה לך שהגעת אלינו. שמחה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, בית המשפט בארצות הברית קבע לראשונה כי משפחות נפגעי טרור יוכלו לתבוע פיצויים ממדינות התומכות בארגוני טרור כמו איראן או סוריה, גם אם הפיגוע בוצע על ידי מחבל בודד שלא היה משוייך רשמית לארגון הטרור. ההחלטה התקבלה בתביעה שהגישו 7 משפחות נפגעות טרור מישראל ומארצות הברית. מצטרפת אלינו עורכת הדין ניצנה הדרשן לייטנר, נשיאת ארגון שורת הדין ומי שיצגה את המשפחות בתביעה הזו. למעשה מדובר בתביעה בפסיקה תקדימית. התקדימיות של הפסיקה הזו היא בהטלת האחריות על איראן וסוריה או על ארגון החמאס שהן מממנות ותומכות בו בגין אירוע של מחבל בודד. בואי תנסי באמת לפשט ולהסביר לנו מה זה אומר. בית המשפט בא ואומר, מה שאנחנו מכירים כזוהב בודד, שכביכול קם פתאום מאן דהוא, לוקח סכין, הולך ורוצח ומבצע פיגוע טרור, באופן שרירותי, מתוך זעם, איננו זאב בודד. יש מאחוריו ארגון טרור, ארגון טרור שגייס אותו, ארגון טרור שתמך בו, שהורה לו איך לפעול, שלימד אותו, הדריך אותו, אם באמצעות הפייסבוק, אם באמצעות דרכים אחרות. אחרי הפיגוע הוא גם אימס אותו לחיקו, ואם הוא נהרג אז הוא תומך במשפחתו עד היום. החקירה הרשמית שמשטרת ישראל עושה, או ששירות הביטחון עושה, לא מעלה שום קשר בין המפגע הבודד הזה לארגון הטרור. אבל בית המשפט, לאחר שבדק את הראיות שהצגנו בפניו, ולאחר שתמכנו את הראיות האלה בחוות דעת... שיכולה לתת דוגמה לאחד מהמקרים שהיו שם במשפט? למשל, הפיגוע של טיילר פורס. טיילר פורס היה חייל אמריקאי בן 29, ששירת בווסט פוינט, ושירת באפגניסטן, בעיראק. אחרי שירותו הצבאי, הלך לבית ספר למשפטים, למנהל עסקים, סליחה, והגיע לארץ, לטיול, והוא נדקר למוות ביפו, בנמל יפו. וכביכול, על ידי מפגע בודד, על ידי אדם שאין לו שום קשר, אף ארגון לא נטל אחריות על הפיגוע. כולנו גם זוכרים איך קראנו לזה פיגועי הבודדים, כאילו אין איזה גוף שעומד מאחורי הפיגוע. ובמקרה הזה, הלכו המומחים, אריה שפיצן ונועה מרידור, ובדקו את תיק המשטרה שחקר את הפיגוע. ואחר כך בדקו את תיקי בית המשפט שהעמידו לדין את אלה שסייעו לפיגוע. ואחר כך בדק את הדף הפייסבוק של הבן אדם הזה. ומה הצלחתם להוכיח? איפה הוא הלך ללמוד? מי היה הדוד שלו? מי היה הסבא שלו? מי מהקרובים שלו ישבו בבית הכלא בגלל שהם ביצעו פיגועים או שסייעו לארגון החמאס? איך הייתה הלוויה שלו? איזה דגלים היו בלוויה שלו? מי הלך וביקר? ואז משייכים אותו לרשות הפלסטינית? ואז שייכו אותו לארגון החמאס. לארגון החמאס, אוקיי.
ולמרות שהארגון החמאס לא נטל אחריות על הפיגוע הזה, שייכו אותו, וברגע שאת מטילה אחריות או שיוך ארגוני לפיגוע, את יכולה גם להטיל על הצד אחד נוסף, על המדינה שתומכת בו. ואז בשורה התחתונה, כשאותו תובע אמריקאי, המשפחה שלו תובעת את איראן או סוריה או ארגון חמאס, הכסף הזה מגיע בסופו של דבר למשפחות? כן, תראי, בהתחלה היו נכסים, חשבונות בנקים איראנים או בניינים, אפילו נערות ערך או עסקאות שניתן היה להקל. היום אלה הלכו והתמעטו. היום ישנה קרן שמפצה קורבנות שמחזיקים בפסקי דין כנגד מדינות תומכות טרור. הכספים של הקרן הם כספים שחולטו על ידי ממשל, הממשל בארצות הברית, כנגד בנקים שהפרו סנקציות אמריקאיות כנגד איראן, כנגד... זה לא פחות ממדים, אבל אני חייבת לשאול אותך מה זה אומר לגבי אזרחים ישראלים, מה זה אומר לגבי מפגעים בודדים מהרשות הפלסטינית. אז יפה, אז כאן זה טיפה יותר קשה, כי כאן באמת ברגע שאת תובעת, ואת גם אם את מצליחה לשייך את האחריות, את משייך אותה לארגון ששלח, שזה במקרה הזה החמאס. לא ניתן לעשות הרבה עם פסקי דין כנגד החמאס, למרות שעכשיו אנחנו, יש לנו כמה פסקי דין כאלה, שאנחנו מטילים בהם עיקולים, למשל על הספינות שמגיעות מדי פעם לעזה ומיועדות לחמאס, למשל על כספים שהרשות הפלסטינית מעבירה לחמאס בגלוי, ועוד הליכים שכאלה, דומים שכאלה. אני מקווה שנצליח באמת לממש את פסקי הדין הללו, לפחות את חלקם, אבל את צודקת בכך שמפגע בודד בארץ אין כל כך על מי ללכת, לפחות לא מבחינת הכיס העמוק. כן, כל כך מכעיס, אבל חשוב להבין כמה המאבק הכלכלי הזה בטרור הוא חשוב, ואתם עושים עבודת קודש ועושים עבודה מצוינת. עורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר, תודה רבה לך, ואנחנו עוברים לנושא שקשור ולא קשור. אם אנחנו מדברים על תשלומי פלסטינים, אז בימים הקרובים צפויה ישראל להעביר לרשות הפלסטינית את התשלום הראשון מתוך 800 מיליון השקלים, דמי מענק הקורונה שהמדינה מגדירה כהלוואה, אבל האם באמת נכנסה הרשות לגירעונות עקב משבר הקורונה? מאבק של הורים שכולים תחת הכותרת בחיים לא משלמים, קורא להפסיק את העברת הכספים לרשות. בואו נראה קטע. ממשלת ישראל החליטה להעביר כסף לרשות הפלסטינאית. הנה, שמתי לכם פה את השמות שלהם, זיאד עווד ובנו עזאדין. בבקשה, תמסרו ישירות אליהם, אנחנו יודעים לאן הכסף עובר, למחבלים. הנה מוריס הירש, לשבר ראש התביעה הצבאית באיו"ש, שלום ערב טוב. שלום ערב טוב. בוא תסביר לנו מה אנחנו רואים. מה שאנחנו רואים למעשה זה שאני היום עובד ראש המחלקה המשפטית במכון שנקרא מבט לתקשורת פלסטינית. אנחנו עוקבים אחרי הרשות הפלסטינית בכל היבט אפשרי, ובהקשר שלנו לתוך באמת החשבונות שלהם, לתוך המצב הכלכלי שלהם, ופה אנחנו רואים מצב מאוד מעניין. מקבלים את הידיעה שמדינת ישראל מתכוונת להעמיד לרשות הפלסטינית את ההלוואה הזאת, את המענק, ומתחילים לחפור על בסיס ההסברים שניתנה המדינה. א', נכנסה הרש"פ לגרעון בשל קורונה. הרש"פ צפויה להוצאות בלתי צפויות בשל הטיפול במקרה הקורונה. ואתם הולכים ובודקים האם באמת הרשות הפלסטינית נכנסה לגרעונות בשל הקורונה, ומה אתם מגלים? ואנחנו הולכים ועושים את הבדיקה הזאת אל מול באמת הדוחות הכספיים שמפרסמת הרש"פ עצמה. בודקים שם ורואים נתון מדהים. אל מול שנה שעברה, רבעון הראשון של שנה שעברה, לא רק שלא הייתה ירידה בהכנסות שלהם, אלא שהייתה עלייה של 1.25 מיליארד שקל. לא ירידה בכלל. כן. ואנחנו מגיעים לשלב הבא, ומה עם התפרצות נגיף הקורונה? אז מה המצב אצל הרשות הפלסטינית? ומגלים שיש רק 630 מקרי קורונה. לא באמת הוצאות גדולות. הבנק הבינלאומי שחרר דוח לפני כמה ימים, שבו העריך את ההוצאות כולן של הרשות הפלסטינית ב-120 מיליון דולר, הוותו לו. כן. אין
לא מצאנו בהכרח את ההצדקה להלוואה הזאת. כשגם אמורות אותן משפחות שקולות, הן אמורות מה עם חוק קיזוז משכורות מחבלים, שכל שרי הביטחון התעדרו, גם בנט וגם קודמיו התעדרו בקידום החוק הזה. איפה החוק הזה עומד עכשיו? אז פה אנחנו רואים באמת את השילוב שבין הדברים. הרשות הפלסטינית כנראה משדרת לממשלת ישראל, משקרת, מרמה את מדינת ישראל, מתוך הבנה ש... שהיא בכל זאת תבוא לעזרתה לסייע לאוכלוסייה הפלסטינית, ואומרת, יש לנו מצב קשה. אנחנו רואים את ראש הממשלה הפלסטינית כבר מראשית אירוע הקורונה, צועק זאב, אין לי כסף, אין לנו כסף להתמודד. וזה משפיע על כולם. זה משפיע על כך שממשלת ישראל מאז תחילת השנה לא מפעילה את חוק הקיזוז, בשנה שעברה כן הופעל החוק בפעם הראשונה, קוזזו סדר גודל של 651 מיליון שקל שיושבים באיזשהו חשבון באוצר, כן. מוקפאים עד שהרשפ תפסיק לתגמל טרור, ממתינים לה. הרשות לא מפסיקה. השנה טרם התקבלה החלטה להפעיל את החוק, כאשר השנה אל מול ה-800 מיליון שקל שמדינת ישראל הסכימה לתת לרשפ, צריך לקזז להערכתנו סדר גודל של 669 מיליון שקל, רוב ההלוואה. אנחנו רואים גם תופעה נוספת שהרשפ מעבירה סכומים הולכים וגדלים, כן. מתוך התקציב שלה לאשף. מה עושה אשף בימים אלה? פשוט לא ובכל זאת, ברבעון הראשון, הרשפ מעבירה לאשף 200 מיליון שקל. כן. אם נעשות את ההכפלות לסוף השנה, זה אומר, כל ההלוואה הזאת, שתעבור מממשלת ישראל דרך הרשפ לאשף. לא יאמן. ועל כל הבסיס השקר שמצבם הקשה, כן. והטיפול בקורונה. ואם יש איזושהי נקודת אורי שאולי ממשלות באירופה לפחות מתחילות להתעורר ולהבין לאן הולך הכסף, מימון משכורות מחבלים, שהידים, משפחות של שהידים, משפחות של אסירים, לאט לאט אירופה גם מתחילה להבין מה קורה ברשות הפלסטינית. אז באמת לאט לאט אירופה מתחילה להבין, בדצמבר שנה שעברה הולנד, הם קיבלו החלטה להפסיק את הסיוע לרשות הפלסטינית בשל התמיכה שלה במחבלים בתשלומים האלה. נכון. וזה חלק עכשיו, זה משמש עכשיו את הרשפ כדי לטעון שהייתה לי ירידה בהכנסות או בסיוע החוץ, ולכן אתם צריכים לעזור לי ולא להפעיל את החוק. עורך הדין מוריס הירש, מבט לתקשורת פלסטינית, תודה רבה לך. תודה רבה וערב טוב. אנחנו ממשיכים לארצות הברית. נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ אמש בהצהרה מחוץ לבית הלבן כינה את מעשי המוחים על מותו של ג'ורג' פלויד טרור מבית נגד המשטרה. לדבריו, אלו לא מחאות שקטות. ארצות הברית לא צריכה כאוס. מי שמאיים על חיים של חפים מפשע ייעצר ויעמוד לדין. בזמן הצהרתו, גז מדמיע וכדורי גומי נורו לעבר מאות המפגינים באזור, ואנחנו רוצים לעבור אל מוקד ההפגנות, אל מיניאפוליס, ולומר שלום וערב טוב לאילן סיליאנקוב. שלום, מה שלומך? בסדר גמור, שלום לכולם, תודה. אז אני רוצה לשאול באמת איך נראים הרחובות שם אצלכם בלילה, והאם אתה חושש לצאת מהבתים? אז תראו, אתמול בלילה זה היה הלילה השקט, אחרי כמעט ושבוע, שבהן לא היו שום שרפות, הפגנות ברחובות היו יחסית שקטות, ובאמת אחרי שהמשמר הלאומי נכנס לערים עצמן, אז הכל טיפה יותר נרגע. הרחובות תרקים עדיין, אין הרבה תנועה, יש עוצר, כבר הבאה לילות ברציפות, ואנחנו מנסים להסתגל לשגרה החדשה. כשאתה אומר שגרה חדשה, למה אתה מתכוון? כי אנחנו כאן בישראל מקבלים את התמונות מארצות הברית, מניו יורק, ממיניאפוליס, רואים את הביזה, את הרס החנויות, את האלימות שמופעלת שם כלפי שוטרים, אז אתה יודע, אנחנו נכנסים כבר לתוך הלילה השביעי אצלכם. נכון, אז השגרה החדשה, קודם כל אני חושב שאנחנו נדים לאירועים היסטוריים שעוד נלמד עליהם אחרי זה, מה שקורה פה עכשיו בארצות הברית. עכשיו, אני נמצא פה כבר כ-12 שנה במיניאפוליס, ואני בחיים אף פעם לא זוכר כזה דבר. שעוצר פעם ראשונה ב-12 שנים, כבישים סגורים, כל היציאות והכניסות לערים עצמן סגורות, אף פעם לא היה דבר כזה. וזאת בעצם השגרה החדשה שאנחנו מנסים באמת להבין מתי כל זה ייגמר, האם זה יימשך עוד יומיים, האם זה יימשך עוד שבוע, או האם זה יימשך עוד חודש שלם. אנחנו מכירים גם אילן את התופעה שאותם מפגינים קושרים בין האירועים בארצות הברית לאירועים בישראל, ומנצלים את ההזדמנות להכפיש את חיילי צה"ל. כן, כבר ראינו כמה דוגמאות. אני פועל כבר כמה שנים בקמפוסים בארצות הברית במאבק בתנועת החרם,
ראינו כבר המון דוגמאות שבהם בעצם פעילים אנטי-ישראלים בקמפוסים או בקהילות מנסים להשוות את מה שקורה בין חיילי צה"ל ומה שהולך בארץ למה שקורה פה בארצות הברית. כל הדברים האלו הם כולם מוצאים מהקשרם, אין שום קשר בין מה שקורה בארץ לפה, ואני מקווה מאוד שאנחנו נמשיך להיאבק בזה ולספר לאנשים את האמת. אז גובר החשש של הקהילה היהודית שם מניסיונות התנכלות? תראו, אני יודע שהקהילה היהודית בלוס אנג'לס נפגעה, היו פה תמונות מלפני יומיים שבהם בית כנסת בלוס אנג'לס נפגע והוסס אליו Free Palestine ועוד כמה כתובות. אני יודע שחנויות של אנשים מהקהילה היהודית בכמה ערים נפגעו, ביניהם סטודנטים שלנו לדוגמה שפעילים אצלנו בארגון, יש לנו סטודנטית סופיה מאוהיו, כל החנות של אבא שלה נשדדה ונבזזה בקליבלנד. אז אנחנו באמת מנסים להבין מה קורה פה. אני לא מאמין שדווקא מכוונים את הפגיעה ליהודים עצמם, אבל בחנויות שעל הדרך פוגעים גם כן. וואו, אפשר עוד לחוש אמפתיה להפגנות האלו כשרואים את התמונות של הביזה והאלימות? תראו, אני חושב שיש פה קונספט שכולם יכולים להסכים עליו. כולם בעד זכויות שוות לכל אזרחי ארצות הברית ובעד זכויות שוות לקהילה השחורה. כולם מסכימים שלהפגין מותר וחייב, כי זה חלק משמעותי מהדמוקרטיה ומהסיפור האמריקאי. אבל מה שאנחנו לא יכולים להסכים או לעבור עליו לסדר היום, זה ההפגנות ששורפות בניינים שלמים בבתי עסק, הפגנות שבהן יש שוד וביזה ואלימות ויכולות לסכן חיי נפש ואת שלום הציבור. אז פה זה מה שבעצם אנחנו צריכים להילחם בתופעה הזאת, כדי שאנשים לא ייקחו את כל מה שקורה לקהילה השחורה ויהפכו את זה למשהו אחר לגמרי. כן, אין ספק. אילן סינליקו ממיניאפוליס, תשמור על עצמך שם. תודה רבה לך. תודה. תודה לכם, להתראות. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, היום מצוין יום האחדות, יום שמצוין מדי שנה לזכרם של שלושת הנערים שנרצחו לפני שש שנים, גלעד שער, נפתלי פרנקל ואייל יפרח, זכרם לברכה. זה למעשה יום שנועד לקדם אחדות וסולידריות חברתית בשלל המגזרים בחברה הישראלית, ונמצאות איתי כאן שתיים בעניין הזה, יהב קריסי, תלמידת אולפנת זבולון בראש העין, ומאיה קרפ, תלמידת כיתה ח' מיהוד מונוסון. שלום, ערב טוב. שלום. איך אתן עברתם את יום האחדות הזה? בעצם היום היה לנו אירוע בזום, מחוז מרכז, מועצת התלמידים והנוער של מחוז מרכז. עברנו אירוע של חדרי בריחה והיה מגניב. התחלנו בטקס פתיחה, קצת דיברנו על הנושא, קצת על היום, כאלה שלא ידעו, כאלה שלא שמעו, הסברנו, ואז התחלקנו לקבוצות. ואז עשינו חדרי בריחה עם כל מיני, היה כל מיני משימות ממש מגניבות, עבדנו בשיתוף פעולה. כשהמטרה היא בעצם להכיר בני נוער ממש כמוכן מקצוות שונים של החברה, דתיים, חרדים, ערבים, נכון? כן. ספרו קצת על המפגש הזה. אז באמת השנה זה היה קצת מוזר, כי זה פתאום להיפגש עם חבר'ה בזום, אתה לא באמת חש אותם, אתה לא באמת יודע מי מאיפה, אבל באמת זה מגניב כאילו, כי זה יותר... זה מצריך לך לשאול מי אתה, מאיפה אתה, כאילו יותר לדבר, יותר להפעיל את התקשורת. וזה היה ממש מגניב להיפגש עם באמת חבר'ה ממקומות נורא שונים ומגוונים. וכשיש כל כך הרבה אנשים בשיחה כזו, מצליחים לנהל שיח אחד כן, על אחד? מצליחים לשמוע את הסיפורים? זה ממש מדהים, כן. כאילו אנחנו עובדים ממש בשיתוף פעולה, אנשים שלא מכירים, כל אחד בתורו, זה ממש מדהים וזה מגבש. תנו לי דוגמה לסיפור אחד חדש. משהו חדש שלמדתן היום על מישהו מהמשתתפים. את רוצה לספר? אז הייתה איתנו מישהי בקבוצה, מישהי מהחברה הערבית, וסתם היא פשוט סיפרה על איזשהו פרויקט שהם עשו אליהם בחברה הערבית, פרויקט שהם עשו אל הנוער, ובאמת בתקופת הקורונה שהם עזרו גם לקשישים, וזה משהו שכאילו אני לא בטוח שהייתי נחשפת אליו סתם ככה, זה היה מגניב כאילו לשמוע את הסיפורים שלהם. כשבני נוער מצליחים באמת להבין את החשיבות, למה זה חשוב להוריד את המחיצות, למה זה חשוב להכיר את השונה, את מישהו מהמגזר שלא הכרתם? אז אני חושבת שכאילו באמת בני הנוער זה גם חשוב להם. בסוף הם נמצאים בהמון מסגרות, הם פוגשים כל מיני אנשים, וכל בן נוער מרגיש שונה, ויכול גם להפוך, לתת למישהו אחר להרגיש שונה. אז
אף אחד לא רוצה להרגיש שונה, אז באמת אנחנו רוצים כאילו להכיר את כולם. כשמעלילים באיזשהו מקום על הדור הזה שהוא מרוכז בעצמו, שהוא בטיקטוק, שהוא באינסטגרם, אני חושבת שזה לא נכון. ובכל זאת רואים בני נוער שאכפת להם. כן, יש המון כאלה. יש את באמת את המובחרים, ואני לא אומרת שאנחנו דור מדהים, אנחנו בני נוער. יש כאלה שיכולים להגיד את זה בעין רע, כאילו בעין רעה כזה, אבל יש המון ביקורות יפות. אני אוהבת נורא להיות בסביבה של בני נוער איתי. אני הכרתי המון המון בני נוער וחברים לחיים שלי, בעקבות עולם המועצות, מועצות הנוער וכל תנועות הנוער. וזה מדהים, אני ויהב הכרנו בעקבות המועצה. ואנחנו חברות עכשיו. מדהים. אני פשוט חושבת שמי שאומר שהנוער של היום וכך וכך, כן. אני פשוט חושבת שהוא מפחד לגלות איזה עוצמות חזקות יש לנוער הזה. ואז מה זה אומר שאתם חברות? את באה אליה, את עושה אצל שבתות? איך זה עובד? עדיין לא, כי קורונה, אבל זה יהיה. אבל זה התכנון. כן. מקסים, מקסים. מה באמת גרם לכן להגיד, אנחנו ביום האחדות, זה מה שאנחנו עושות. ואגב, כמו שאני רואה מספר הצמידים שיש לך על היד, כנראה לא רק ביום האחדות, אלא כל השנה. כן. אני חושבת שזה באמת הרצון לצאת ולהשפיע ולשנות ולגלות עוד דברים ולגלות עוד אנשים ולהיות חלק ממשהו גדול ולא להיות שקוע בתוך עצמי. ואם יש מסר שתוכלו להעביר לבני הנוער שצופים בנו עכשיו וגם אולי רוצים לקחת חלק בדבר הזה? אני חושבת שהמון בני נוער נרתעים מהנושא, שהם חושבים שלא הקשיבו להם מראש. למשל, כאילו, כדאי להגיד את דעתם וכדאי להשמיע, כי בסופו של דבר כן יכולים לצאת מזה דברים מדהימים ויוזמות, והכל יכול לקרות. רק שידעו איך לדבר ולמי לדבר, כאילו, תמיד, תמיד יהיה מי לדבר. כן, וזה כל כך כל כך חשוב, השלום הזה בתוכנו, כל כך לגמרי. חשוב. יהב ומאיה, תודה רבה לכן, אתם באמת בחורות מקסימות ומדהימות, ורק תמשיכו עם הפעילות הזו. תודה רבה. תודה. תודה. זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו ינון מגל והפטריוטים, אנחנו נהיה כאן גם מחר בשמונה, אבל לפני כן, קטע מתוכניתו של הלל ביטון רוזן, כל העם שצולמה בשכונת התקווה, המשך צפייה נעימה ולהתראות.